שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אנחנו נערוך פריסה בנושא כזה. האם תהיה קפיצה בקריירה שלך? אז בואי ונבדוק. האם תהיה קפיצה בקריירה שלך? בואי נבדוק. אוקיי, אז ככה. קודם כל, מראים לי שיש המון המון קונפליקטים את לבין עצמך. יש המון מאבקים פנימיים, דאגות, מחשבות. אבל אני כן רואה שבעצם תהיה התמזגות, תהיה פה איזון, את כן תצליחי להגיע לשלום עם עצמך. כאן מראים שאת כן פועלת, את כן מסתכלת קדימה, את לא עומדת במקום אחד, את מסתכלת קדימה וכן מתקדמת קדימה, וכן פועלת על מנת להצליח. רואים כאן שאת לגמרי תצליחי. עוד צעד, ואת כבר משיגה את המטרה שלך בקריירה. כאן רואים שאת אשת עסקים, ואת יודעת לעשות כסף, את יודעת לעבוד, את יודעת להביא עבודה. כן, רואים כאן שאת כן תצליחי. תהיה פה קפיצה, כי את הולכת לכיוון הקפיצה. מה עוד? מה שבעצם את צריכה לעשות זה להפסיק להיות במאבקים. יש איזה שהם דברים שאוכלים אותך מבפנים, שמאוד מאוד מפריעים לך. את צריכה פשוט למצוא איזון. כדי להצליח. את לגמרי שם. אומרים כאן שאת צריכה לפעול בצורה אסרטיבית, לוגית, לא מהלב, לא לערב כאן רגש. כשאת מנהלת פרויקטים, אוקיי, בעסקים, את צריכה להיות נטו אינטרסנטית למה שמקדם אותך. אני גם מקבלת כאן בתקשור שיכול להיות חלק מכם שעובדים עם אנשים ואז הם מגיעים לסוג של מניפולציה של לקוחות שבעצם סוחטים אותם רגשית. אם נניח את מטפלת או מתקשרת ואת אורחת תקשור ללקוחה או מטפלת בה, אז היא הולכת הביתה והיא מרשה לעצמה לשלוח הודעות ולסחוט אותך בהודעות ועוד מידע, והרגישות שלך בעצם מפילה אותך, כי אז את כבר מתחילה להתפזר. צריך לשים גבולות, להיות יותר שכלית ואסרטיבית, לא too much להיות במאבקים עם עצמך. כשאת נותנת את היחס, את כן עוזרת, ובסוף את אוכלת את הלב. זה גם יכול להיות בתחום אחר, לא דווקא, דווקא כמטפלת. את יכולה לעבוד, נניח את
עושה ציפורניים לנשים, בנייה וכל התחום הזה. אז יש חברות שבאות ועושות את זה בחינמים, הן מחפשות חינמים. אז כאן אומרים, את צריכה להפעיל אינטרסים, את השכל, ולהסביר לחברות שזאת הפרנסה שלך, זה המקצוע שלך, ואת לא יכולה בעצם לאפשר לזה כל הזמן לחזור על עצמו, לבוא, לעשות וללכת ולא לשלם, כי הזמן שלך עולה כסף. עכשיו, את כן תצליחי, את לא צריכה פשוט להתפשר. מה שקורה איתך, שאת נותנת ואחר כך אוכלת את עצמך, את רבה עם עצמך, את במאבקים עם עצמך, אז לא להיות במקום הזה. כן, ניתנת כאן לגמרי הזדמנות. לגמרי ניתנת לך כאן הזדמנות. אבל שוב פעם, אומרים שאת צריכה לפעול עם הראש. מה שהיה נגמר, נגמר. את צריכה להבין שאת התחלת. התחלה חדשה, סיימת את מה שהיה. יש המון פחדים אצלך, המון דאגות. לפי מה שאני רואה כאן, את מחשבנת לאנשים מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, וזאת קרובת משפחה, זו בת דודה שלי, זאת חברה שלי, ויגידו אני גרידית, אני רוצה את הכסף, וכן, את רוצה כסף, זה קיום שלך, זה הקיום מחיה שלך. הם צריכים להבין שאין חינם. עם אותו דבר, את עובדת עם אנשים, אנשים צריכים לדעת גבולות ואת המקום שלהם. זה שאת נחמדה, זה לא אמור להיות נגדך. זה שאת נחמדה, זה בונוס, אבל את צריכה לדעת לעשות גבולות. שוב פעם אני חוזרת על זה. בעצם מה שקורה, את הרבה פעמים מרגישה מנוצלת, והמון המון מחשבות. את אפילו כבר מתלבטת, זאת אומרת, את כבר סוגרת את עצמך ככה, שאת לא יודעת אם להמשיך בתחום העסקי הזה, בעבודה. את רוצה להתקדם ואת נעצרת, את סוגרת את עצמך. יש פה גם בעיה שאת לא כל כך מאמינה בכוחות שלך, ביכולות שלך. אז זהו, את צריכה להיפתח, את צריכה להאמין בעצמך, את לא צריכה לעשות לעצמך שחור. את צריכה פשוט לפעול לפי מה שמתאים לך. להיות חכמה. להסתיר את הדברים שאת מתכננת, לא, להיות יותר הרמומית בקטע חיובי, כן? לא לפזר, להתפזר, לספר על התוכניות שלך לאנשים. את צריכה לשמור הכל בסוד כשאת רוצה לעשות משהו, כי ברגע שאת אומרת, זה מכניס אותך אחר כך למקום לא טוב, למקום שסוגר עלייך. כאן מראים לי שגם יכול להיות שאת עוברת מקום של עסק, יכול להיות מעבר דירה, מעבר לעיר אחרת, יכול להיות את מחליפה עסק ממקום, זאת אומרת למקום אחר, זה גם יכול להיות גם חילוף של תפקידים. כן, כאן מראים לי שאת כן תנצחי. את תנצחי את הדבר הזה שאת עושה לעצמך, את קובלת את עצמך, את תנצחי את הפחדים שלך, אוקיי? הפחדים האלה, את צריכה להבין שהם לא תורמים לך. בסופו של דבר, את לא מצליחה לישון בלילה בגלל הדאגות יתר, פחדים. יש לך המון המון מחשבות שמורדות אותך, כמו למשל, ואם אני אאבד לקוחות, אם אני אגיד לא, אז אני אאבד לקוחות. ואם יחשבו עליי רע, את יותר מדי נותנת חשבון מה יחשבו, שיחשבו מה שהם רוצים. את צריכה לדעת שיש שעות מסוימות, יש זמן מסוים של עבודה, וזה לא יכול להיות סתם כך, אוקיי? ואין חינמים. את צריכה להסביר לאנשים ככה, שאם אנשים באים אלייך, זאת אומרת, הם באים לסופר, הם לוקחים מצרכים, מוצרים, הם חייבים לעבור דרך הקופה. אם הם לא עוברים דרך הקופה, הם לא יכולים לצאת עם המצרכים. אוקיי? אותו דבר העבודה שלך. צריך לשלם על העבודה, אין מה לעשות.
לא משנה במה את עוסקת. את צריכה להפסיק לאפשר לאנשים חינמים, ורק אז כשאת תעריכי את עצמך, תאהבי את עצמך, את תראי קפיצה. כרגע את תקועה. המצב הזה לא מקדם אותך. כי אין רווח. את רק נותנת ונותנת ומנוצלת, ואת לא באמת מקבלת רווח. ואז גם זה גורם לך לסבל, לשברון לב, משבר. את מרגישה רע עם עצמך. כדי מלכתחילה לא להגיע למקום הזה, וכמו שראינו כאן ממש איך את נלחמת מול עצמך, את אשת קריירה, את אשת עסקים, אז קדימה, למה את צריכה לתת מעצמך ולמצוא את עצמך במאבק הזה? אז מה זה שווה לתת? את יכולה לתת באהבה גדולה, אבל גם לקבל תמורה, תמורת, את יודעת, תמורה לעבודה שלך. כדי לא להגיע למצב הזה, כי מצב הזה ומצב הזה, המצבים האלה, הם לעולם, לעולם לא יקדמו אותך. אבל יש לך כן סיכויים, אבל חייב להיות איזון. אם לא יהיה איזון בין הרגש לשכל שלך, את לא תוכלי להתקדם. אז קדימה, הנה, רואים שאת הולכת ומתקדמת קדימה, רואים שאת פועלת, מטות, מסמל פעולה. עכשיו קדימה, קחי את עצמך בידיים, תעשה החלטה חד משמעית, מי שטוב לו, יום טוב לו, כן? מי שלא טוב לו, איך שאומרים את זה? מי שטוב לו, טוב לו, מי שלא טוב לו, יום טוב לו. ככה אומרים את זה? העיקר שהבנתם, לא משנה. אז בואי נראה מה עוד. כן, אומרים את חייבת לשים סוף לקרקס הזה, אוקיי? בתחום הקריירה, לא משנה במה את עוסקת, את צריכה לדעת ערך של העבודה שלך. ושיהיה איזון, אין איזון בין הנתינה לקבלה. אין איזון בין הנתינה לקבלה. חלס, את חייבת לשים סוף, לחתוך בבשר החי, ולדעת לשים במקום כל אחד. זהו, תעשי טרנספורמציה, קחי לך את הספייס שלך, את הזמן שלך, תתכנני את העתיד שלך, וקדימה לדרך. זאת הייתה הפריסה להיום, האם תהיה קפיצה בקריירה שלך. שנתבשר בבשורות טובות. כל טוב.